אם האומנות נמצאת על הקירות, וקיר הכוח שלי הוא בעץ, יש לנו עוד 2 פאות בסלון של אלומיניום מרצפה ועד תקרה עם המון שקיפות. עבדנו פה עם חברת אורטק אלומיניום, שהיא חברה שנתנה לנו שירות מהתכנון, גם בשופ דרוינגס, גם בהתקנה ובביצוע. למעשה אנחנו רואים פה מערכת אלומיניום, מה שאנחנו קוראים מערכת מינימל, פלור טו סילינג. אנחנו מתמודדים עם מפתחים מאוד מאוד גבוהים של כ3.70 מטר. אנחנו חווים מערכת מינימליסטית מאוד מאוד יפה ואסתטית, שלמעשה באופן מאוד קל מחברת אותנו בין החוץ לפנים, וכמה שזה נראה גדול וכבד, זאת מערכת מאוד מאוד כלילה לשימוש. מעבר למינימליזם האסתטי המאוד מאוד עיצובי, אנחנו מקבלים פה מוצר הנדסי שהניתוק הטרמי והניתוק האקוסטי שלו משרתים אותנו לאורך כל השנה.